שבת שלום, ערב שבת קודש, פרשת מסעי, אחינו, אהובינו החיילים, בנינו, מיטב בנינו, נמצאים עכשיו במלחמה, אנשי הדרום והמרכז, נוחתים עליהם טילים, שלימודנו זה להצלחת חיילינו, לשמירה, שיצאו בשלום, ויסובו לשלום, בעזרת השם יתברך. פרשת השבוע עוסקת בעניין הזה. פרשת השבוע עוסקת במצוות יישוב ארץ ישראל. אומרת לנו התורה בפרשת מסעי, בפרק למד ג' פסוק נון ג', והורשתם את הארץ וישבתם בה. התורה מצווה אותנו, והרמב"ן מביא את זה כמצוות עשה, לרשת את הארץ. אנחנו צריכים לרשת את הארץ ולשבת בה, כי לכן נתתי את הארץ. ארץ ישראל שלנו היא באה כי הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הארץ. זו ארץ מיוחדת. אין ארץ בעולם שהקדוש ברוך הוא נתן אותה לעם מסוים. והקדוש ברוך הוא נתן לנו את ארץ ישראל, והוא מצווה אותנו לרשת את הארץ, לכבוש את ארץ ישראל. והרמב"ן כותב, כובשים עושים מלחמה. מה אפשר לעשות? אתה אומר למישהו, הארץ שלי. אז הוא אומר, לא, זה שלי, מה אפשר לעשות? אתה צריך להגיד, עוצה מפה, זה הארץ שלי. זה הארץ של היהודים. זה ארץ אשר עיני השם אלוקיך בא, מראשית שנה עד אחרית שנה. הקדוש ברוך הוא, המחזיר שכינתו לציון, מחזיר אותנו לארץ ישראל, מחזיר אותנו הביתה. אז התורה מצווה אותנו פרשת השבוע לרשת את הארץ. אז מה קורה אם אנחנו לא יורשים את הארץ? גם לזה מתייחסת התורה ואומרת לנו, ואם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם, אם לא נוריש את יושבי הארץ, כמו שעשינו בחלק מהמקומות, קלקיליה, שכם, חברון ועזה, מה יהיה? אז מה יהיה? אז אומרת לנו התורה, אתם לא רוצים לשמוע בקולי, אתם לא רוצים לשמוע בקול הקדוש ברוך הוא, אתם לא רוצים לשמוע בקול הציווי האלוקי, אתם לא רוצים לשמוע בקול הציווי ההגיוני הזה, שלעם ישראל יש לו מדינה, שיש לנו מדינה משלנו, מה יקרה? פשוט מאוד. והיה כאשר תותירו מהם לסיקים ביניכם לצנינים בצדיכם. אתם לא רוצים להוריש, אז אומרת לנו התורה, הם יהיו לסיקים ביניכם. מה זה לסיקים ביניכם? קוצים בעיניים. פעם היה לכם קוצים בעיניים, כתבתם סברס, היה להם לכם קוצים ביד, זה לא נעים, תראו לכם שיש לכם קוצים בעיניים. אומרת לנו התורה, אם לא תורישו את יושבי הארץ, אז יושבי הארץ יהיה לכם כמו קוצים בעיניים, הם יציקו לכם. כמו שקוץ בעין מציק, ככה יושבי הארץ הציקו לכם. אנחנו רואים כיפשוטו, כיפשוטו ממש. בכל המקומות שנמצאים ערבים ונלחמים בנו ומתפרעים וזורקים אבנים, בכל המקומות, בנגב, בצפון, בגליל, בדרום, בכל המקומות. ואומרת לנו התורה עוד יותר, והיה שתותירו מהם לסיקים בעיניכם וצדדים בצדיכם, וצררו אתכם. מה זה צררו אתכם? יעשו לכם צרות, בצרורות. צררו, לשון צורר. אם לא תורישו את יושבי הארץ, אמרה לנו התורה, לפני אלפי שנים, אמרה לנו התורה, רבו ישראל, יהודים, יהודי, אתה יהודי. הקדוש ברוך הוא אומר לך, תכבוש את הארץ, ותירש אותה, תיישב אותה, תבנה בתים, שדות, כרמים. אם לא תורישו את יושבי הארץ, הם יהיו לכם כמו קוצים בעיניים, וצררו אתכם. תראו מה אומר אור החיים הקדוש, לפני מאות שנים, קדוש עליון היה אור החיים הקדוש, אומר ככה אור החיים הקדוש, תקשיבו, פירוש, לא בלבד שיחזיקו בחלק מארץ שלא זכיתם בו, זאת אומרת, זה שהערבים מחזיקים בחלק מארץ, זה פשיטה, שכם, חברון, ג'נין, קלקיליה, זה ברור, הם מחזיקים את זה. אז אומר אור החיים הקדוש, לא רק זה, לא רק זה יהיה, מה עוד יהיה? אלא גם חלק שזכיתם בו, אתם, וישבתם בו, גם את החלק שאתם מחזיקים בו, זאת אומרת תל אביב, חדרה, גדרה, באר שבע, שדרות, נתיבות, ירושלים, מה יהיה איתם? וצרו אתכם.
על החלק שאתם יושבים בו, לומר קומו צאו ממנו. זאת אומרת, מה אומר לך אור החיים הקדוש? אומר לך אור החיים הקדוש, אם לא תורישו את הארץ, אתה יודע מה יקרה אם לא תורישו את הארץ? הם ישבו במקומות שלהם וכבר יתפסו שטח, אבל יתרה מזאת, יבוא יום יגידו לכם, יאללה, צאו מהארץ הזאת, הארץ שלנו. למה? כי הארץ היא ארץ קדושה, ואם לא נוריש אותה, יבוא יום, אומר אור החיים הקדוש, יקומו האנשים שנמצאים בארץ, שלא דאגנו לכבוש אותה, לא דאגנו לסלק אותה, לסלק את האנשים האלה, את הערבים, לא דאגנו שארץ ישראל תהיה מיושבת, להקים ערים ביהודה ושומרון, בגולן כמה ערים, ולהרים בגליל עוד כמה ערים, לייעד את נצרת ואת רמלה ואת כל המקומות, את לוד, שיהיו שם מלא יהודים. אם לא נעשה את הדברים האלה, הערבים יגידו לנו, צאו מכאן. וזה מה שקורה. מה אתם חושבים? שהם רוצים את עזה? הם רוצים את יהודה ושומרון? בוודאי שלא, הם רוצים את כל הארץ. אלא מה? הם רואים שהם לא יכולים בכוח. כך כותב הנציב, כך הראה לי פעם מורי ורבי, הגאון הרב ליאור. הם רואים שהם לא יכולים לכבוש את הארץ בכוח. אז אומרים, בוא נעשה שלום, ותיתנו לנו עוד חלק ועוד חלק. תחזירו את סיני ויהיה שלום ויהיה שקט. ותחזירו את גוש קטיף וצפון השומרון ויהיה שקט. אין שקט. למה? כי זה ארץ ישראל, זה ארץ שלנו, זה ארץ קדושה, זה ארץ אשר, ארץ אשר השם נתן אותה לנו. ואת הארץ הזאת אנחנו צריכים לבנות וליישב בסייעתא דשמיא. כי זה רצון השם, שהקדוש ברוך הוא יעזור, שיפקח את עיני מנהיגי ישראל ואת עיני כלל ישראל, שנזכה לזה שיהודים יעלו לארץ ישראל, מיליוני יהודים, וממילא הקומות האלה יצחו ליישב אותם. מה אתם חושבים? פתאום יגלו שיש עשרת השבטים באיזשהו מקום, יבואו כל מיני יהודים, צריך ליישב את ארץ ישראל בשמחה ובטוב לבב, ומנהיגי ישראל הקדוש ברוך הוא ייתן להם עוז ועוצמה להמשיך להכות ולכבוש את ארץ ישראל, שנזכה לראות בישובה של ארץ ישראל במניין בית המקדש במהרה בימינו, אמן כן יהיה רצון. שבת שלום, בשורות טובות. שיטת הסימנים, השיטה שתהפוך את הלימוד שלך לבלתי נשכח. מופץ חינם, להזמנות ותרומות תתקשרו עכשיו 052-5994-724.